אני לידור בת 18 וחצי מבאר שבע, והערך שבחרתי הוא שוויון הזדמנויות. הרי אין שוויון בעולם. אם אתה גבר או אישה, אם אתה הומו או סטרייט, אם אתה בעל מוגבלות או חסר מוגבלות. אבל כן, יש מקומות שיש בהם שוויון. לא כל עולם שחור לבן. אך הם מעטים. ולכן אני רוצה להקים תנועה כזאת. תנועה שתפתח את דלתיה לשונה ותאפשר לילדים בעלי צורך מיוחד, מוטורית או קוגניטיבית, להשתלב בחברה ולאפשר להם להיות שווים, כמו כל ילד נורמטיבי. ואף לאפשר לכל אדם מקום ומשמעות.